עבורי, לא משאירים פצועים בשטח אינה סיסמה. היא דרך חיים וצוואה. אחי ערן נשאר מדמם ליד הטנק הבוער במלחמת יום כיפור במשך שבוע ימים, עד שחולץ ללא רוח חיים. ערן בננו, שנקרא על שמו, נולד פגוע מוחין, והיה עבורי כמו תיבת תעודה ענקית של הפצוע המדמם. בשנות חייו הקצרות נמצא בתלות מוחלטת בחסדי הסובבים אותו. בעבורו בנינו את הכפר השיקומי הנושא היום את שמו, עלי נגב, נחלת ערן. צוואת שני הערנים שלי היא להעניק אהבה וטיפול מקצועי ראשון במעלה לפצועים, לנכים ולחלשים בחברה. להעניק להם שיקום שמטרתו עצמאות מרבית. למרכז שיקום יום בכפר מגיעים כל יום כ-200 איש מאוכלוסיית הנגב. לפני כשנה פתחנו את המחלקה השיקומית הראשונה בנגב עם 28 מטופלים. לפני כשלושה חודשים התחלנו לבנות את בית החולים השיקומי בעלי נגב, נחלת ערן. בית החולים השיקומי הראשון בנגב עבור כל תושביו. בית חולים שיקומי שבנייתו תסתיים בעוד כשנתיים. בית חולים שיקומי שיהיה מהמובילים בעולם בחדשנות, בטכנולוגיה ובשיטות שיקום. זוהי בשורה עצומה לתושבי הנגב. לא עוד נסיעות לטיפולים במרכז. ימים ספורים לפני חג הפסח, חג החירות, עבור האדם הפצוע, המוגבל, הנכה, שיקום טוב הוא בשורה של חירות. עבור האדם הפצוע ובני משפחתו, שיקום טוב הוא בבחינת כל ישראל ערבים זה לזה. תודה על תמיכתכם בעלי נגב נחלת ערן לאורך השנים. תודה על היותכם שותפים נאמנים לבשורה שאנו מביאים למדינת ישראל ולעולם כולו. חג פסח שמח!